ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, שוב אני שמח לראות את כולכם כאן במקום הקדוש הזה, בית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים. היום אנחנו כבר עומדים ערב ראש השנה, מספר ימים לפני יום הדין הגדול שבו כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. וזה יום מבעיל, יום מפחיד, יום שכל גורלם של בני האדם תלוי בו, ובתפילות של אותו היום, וברצינות של אותו היום, ובעירת שמיים, ובדבקות שאתה תכניס באותו היום. ולכן ראוי מאוד לבן אדם לקחת את היום הזה ברצינות. זה לא זמן של חגיגות, זה לא זמן של בדיחות, זה לא זמן של שמחה רגילה, תכף אנחנו נראה, זה שמחה הרבה יותר מאופקת, יותר רצינית. יש מצד אחד שמחה, בכסל יום חגנו, זה חג, אבל מצד שני זה ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. הרבה מפרשים כתבו, ספרי חיים זה אנחנו, מתים זה המתים, שכל מי שהוא בגלגול, בצומח, בדומם, בחי, במדבר, כל מי שהוא בגיהנם, כל מי שהוא בכף הקלע, כל מי שנמצא בתוך החלל העצום שפתח האינסוף ברוך הוא בתחילת הבריאה, כולם נידונים. כולם נידונים. יש לשונות שאפילו הפרצופים העליונים, אפילו זה אי אפשר לדבר על זה ככה, אבל יש לשונות כאלה במקובלים, כולם נידונים ביום הזה. אז ממילא זה יום שצריך באמת להיכנס בו לרצינות ולקחת אותו ברצינות, ובצורה שאדם לוקח את היום הזה, ככה השנה כולה תתקיים. אם הוא לוקח את היום הזה למניינים רציניים, מניינים ירי שמיים, מניינים שמתחילים בנץ, וזה הלך התחילה להתפלל בנץ, כיוון שהרשש כותב שהכל לפי זכות הזמן, ואין לך זמן יותר זך מאשר תפילה בנץ. וכמובן מניין של בני תורה, או לפחות בעלי בתים ירי שמיים, שבאמת לוקחים ברצינות ולא עושים צחוכה והתלולה מכל המחירת המצוות, ולא כל רגע יוצאים בחוץ, או עושים לך הפסקות שיש לך איזה מפתיר, אז הולכים למטבחון. זה לא יום רגיל, זה לא שבת רגילה, וכל שכן, היום אחרי, יום ראשון, זה לא יום רגיל, זה יום שהגורל שלך ושל אשתך ושל הילדים, הפרנסה, הרוחניות, הגשמיות, הכל נחלט ביום הזה. אז בצורה ובאופן וברצינות שאתה תיקח אותו, ככה יהיה כל השנה, הכל אחרי הפתיחה. איך שאתה מכוון את הטיל בהתחלה או את החללית בהתחלה, ככה היא מגיעה ליעדה. אם יהיה סטייה קלה של מילימטר ימינה, כל שכן סנטימטר שמאלה, שמה למעלה זה לא יהיה מילימטר ולא סנטימטר. זה יכול להגיע לקילומטרים או יותר גרוע לאלפי שנות אור. אותו דבר, הרצינות שאדם צריך לשים ביום הזה, ביום ראש השנה, סטייה קלה שבקלות, אתה תראה את ההשלכות של זה לאורך כל השנה כולה. ולכן ראוי באמת ללכת למקומות שלא יגררו אותך לדיבורים. לך תחילה, אם אתה מכיר מניין שלא מכירים אותך, עדיף ללכת לשם, אף אחד לא ידבר איתך, וגם אם אתה אדם מכובד, אף אחד לא יכבד אותך, ואתה לא צריך את הכיבודים האלה, אדרבה, יותר טוב שלא יכירו אותך, ואתה תהיה אפילו מבוזה, מה שאומרת הגמרא, מראשית שנה עד אחרי שנה, כל שנה שהיא רשה בתחילתה מתעשרת בסופה, כיוון שלא כיבדו אותך ולא עשו לך כזה תררם בתחילת השנה, אתה תקבל את זה בסוף השנה, היינו במהלך השנה. וממילא מי שרוצה באמת שהשנה הבאה תשפ"ד תהיה בשבילו שנה טובה, שנה מלאה בעלייה רוחנית, בעלייה גשמית, בילדים טובים, בחתנים, בקלות טובות, בעירת שמיים, אז כמובן היומיים האלה צריך לקחת אותם ברצינות הראויה להם. איך שאתה תיקח אותם, ככה אתה תראה כל השנה כולה. יש משל שאני תמיד נוהג לתת אותו. זה תמיד מרגניתה בפומה. תמיד זה בפה שלי כמו מרגלית. אם יש לי עכשיו גרעין של עץ תפוחים, ואני לא יודע אם זה תפוח אדום או ירוק, ומה גודל העץ, ומה צבע העלים, ומה הגובה, ומה מרקם התפוח, וכל הפרטים הגנטיים שיש בעץ, אין לי דרך לדעת, אלא רק לשים אותו באדמה, לשתול אותו, ולהשקוט אותו, אולי אפילו להתפלל עליו. חולין סמך זין, הגמרא אומרת שאם אתה רואה עץ חולה סוקרו בסקרה, צובו באדום כדי שיבקשו עליו רחמים העוברים והשבים. תראה עד איפה היהדות מבקשת איתך להיות
רגיש אפילו על עץ שהוא צומח להתפלל עליו ולבקש רחמים, קל וחומר כל שכן על החבר שלך שהוא צריך רחמים. אחרי כמה שנים יגדל העץ, הגודל של העץ, הצבע, התפוחים, הטעם, המרקם, הכל היה בתוך הגרעין הזה, רק מה? זה קיבל ביטוי על ידי הצמיחה של העץ, אבל כבר הכל היה גנוז בפנים. ראש השנה זה כמו הגרעין הזה, מה שאתה תכניס בתוך הגרעין, זה ההשלכות שאתה תראה כל השנה כולה. ואפילו אם אתה לא מבין איך זה פועל, זה פועל. ואפילו שאתה לא ירדת לסוף העניין וסוד הדבר, איך יכול להיות שאם אני אגיד איזה צחוק פה, או אני אתנהג שלא ברצינות פה, פתאום אתה תראה הפסדים במהלך השנה, או כל מיני צרות, כי לא לקחת את היום הזה ברצינות, זה פועל. ממילא, אם אתה רוצה לדעת איך כל השנה תיראה, זה היומיים האלה, הגנטיקה שאתה מכניס לתוכם, זה מה שאתה תראה כל השנה. ולכן, צריך מאוד לקחת ברצינות את היום הזה. היו חסידים ואנשי מעשה, עושים תעני, דיבור ביום הזה. לא מדברים. רק דברי תורה, רק דברי תפילה, וכל שכן, אם הוא יודע שהוא רגיל בלשון הרע, בליצנות, בחוכא ואטלולא, ברכילות, בדברי חול בשבת, אם הוא מכיר את עצמו, זה הזמן להתחזק. בדיוק זה השבת הזאת, היא הזמן להתחזק. זה גם שבת וגם ראש השנה, והצורה שאתה תתנהג בשבת הזאת ובראש השנה, זה הצורה שהתנהגו איתך. בדרך שאדם הולך, בה מוליכים אותו כל השנה כולה. וממילא ראוי מאוד לקחת ברצינות את היום הזה. עכשיו, ראש השנה, בכלל, לא רק ראש השנה, כל המערכת הזאת, חגי תשרי, הם למעשה מערכת משפטית מסועפת שיצר האינסוף ברוך הוא כדי לדון את ברואיו. חלק מהמערכת משפטית מתייחסת לכל באי עולם, כמו ראש השנה. חלק מהמערכות המשפטיות האלה מתייחסות רק לעם ישראל, כמו יום הכיפורים, הושענא רבה, שמיני עצרת, תכף אנחנו נעשה סדר במושגים, ונראה מה קורה בכל אחד מהשלבים האלה. אבל המערכת המשפטית הזאת היא נצרכת, כי העולם נברא במידת הדין. כשלא יהיה דין, אז בני אדם ישתוללו, ישתגעו, יעשו ככל העולה על רוחם. אני תמיד אומר מזל שיש פסח בעולם. למה? עושים ניקיון של החמץ מהבית, מוציאים, פתאום אתה פותח. אם לא היה פסח, אנשים היו אוגרים אוכל עוד משנת תות הנחמון מלך מצרים, עוד היו אוגרים קמח ועוגיות, ומזל שיש לנו את פורים לעשות ביעור חמץ במשלוח מנות, ועוד יותר מזל שיש לנו את פסח לנקות את המדפים. אני אומר, פסח מנקים את החמץ, אלול מנקים את האבונות. אלול מנקים את המדפים מהאבונות. איך? על ידי רצינות, על ידי תורה, על ידי תפילה, תשובה, קבלה לעתיד, וידוי, חרטה, הליכה לקברות צדיקים, נתינת צדקה. אלה הכלים שחזל לימדו אותנו, איך מנקים אבונות, איך מסדרים אותם מחוץ למדפים, כמו שאנחנו עושים לפני פסח, ומנקים את החמץ ומוציאים אותו מחוץ למדפים. זוהר פרשת אמור צדיק ט עמוד ב', כתב במילים ספורות למה היה צריך כל כך דין מסועף ונמשך ונמרח לאורך כל כך הרבה ימים. למה לא היה צריך להיות הכל בראש השנה? הוא כותב, הוא חותם, הוא שולח את השליחים, סלמת. לא צריך יותר מזה. בשביל מה הוא מושך את הדין כל כך ארוך אחרי ראש השנה ועשרת ימי תשובה? ואחר כך יום הכיפורים. ואחר כך יש לך חול המועד. שכל חול המועד יושב על הדין, זה סוכות, זה לא פסח. פסח זה זמן שמחה. חול המועד, גם שיש בו שמחה, אבל זה שמחה מאופקת. יש לנו שלוש רגלים. שבועות זה בתפארת, פסח זה בחסד, כי הוא הוציא אותנו ממצרים, אז היה הכל חסדים מצידו, ושבועות זה תפארת, כיוון שתפארת זה תמיד תורה, וסוכות זה דין, זה מידת הדין, זה יצחק. שבועות קיבלנו בזכות יעקב אבינו, ופסח קיבלנו בזכות אברהם אבינו, וסוכות זה כנגד יצחק אבינו. האמת שראיתי בטור סימן תפיות זין באור החיים, הוא מביא את הפרקי רבי אליעזר פרק מנדלת, שהוא מסדר את זה קצת אחרת, שסוכות קיבלנו בזכות יעקב ולמקנה הוא עשה סוכות, ושבועות קיבלנו בזכות יצחק, אילו של יצחק, תקע בעיל של יצחק. אבל בספרים מובא עוד סדר אחר לגמרי. בזוהר כתוב, שבועות זה כנגד תפארת, זה יעקב, חסד זה אברהם, זה פסח,
פסח, ויצחק זה סוכות, זה מידת הדין. אז כל חול המועד של סוכות זה מידת הדין, ואחר כך, מה שאתה עושה בממתת ימים של ספירת העומר, אתה עושה בשבוע אחד של נענועים של הלולב. מי שיודע קצת כוונות יודע, שכל מה שאתה עושה בספירת העומר, רק שמה אתה מפרט, חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת, כל מה שאתה עושה בממתת ימים של ספירת העומר, אתה עושה בשבוע אחד של הנענועים של הלולב. משלים את כל הקומה, זה בדיוק אותו דבר. חגי הקיץ וחגי החורף הם עובדים על אותם מערכות. ואחר כך יש לך את השמיני עצרת, ואחרי זה את השליחים שיוצאים, או שנה רבה כמובן, עוד לפני. כל זה, למה היה צריך למשוך את זה כל כך הרבה זמן? כותב הזוהר עם אור צדיק ט' עמוד ב'. מלכה, אך מצדינה, עד זימנה ידיע עדיל, מה בין כך ובין כך יעדרון בתשובתה. הקדוש ברוך הוא עושה את זה כי מה שהוא רוצה לעשות, לתת לנו זמן לחזור בתשובה. אם היינו טובים, אז כבר לא היה צריך את כל המערכת הזאת. אבל כנראה שאנחנו לא מספיק טובים, אז הוא עושה איתנו חסדים. אני תמיד מביא את המשל עם הילד שלי, שאני רואה שהוא עושה בעיות בבית ועושה בלגן עם הלגו, אז אני אומר לו, מיד לסדר. אז אני רואה שזה לא כל כך עובד, המיד לסדר שלי, מה אני אעשה? אז אני אומר לו, אני סופר עד 3. 1, 2... אני לא רואה שזה הולך לזוז ב3, אין מה לעשות, אני רואה שזה לא. עכשיו, לא להניש אותו אי אפשר, להניש אותו מיד, אני לא רוצה להניש אותו. הגמרא אומרת, דף מ"ז עמוד א' ממסכת סוטה, יצר קטן ואישה, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אני חייב לתת לו גם שמאל דוחה, אבל אני לא רוצה לתת לו שמאל דוחה, אני רוצה שהוא יעשה מה שאני מבקש בלי לתת לו. אז אני לא סופר מיד 3, אני מושך את זה. 2, שע, נו, אחת עשרה כבר הגעתי. אבל ככה הקדוש ברוך הוא עושה. הוא נותן לנו זמן, נותן לנו זמן ראש השנה. נו, 1, 10 ימי תשובה, 2, שעה, כיפור, חול המועד, הושענא רבה, עד שהוא מביא את השליחים, ואז אין ברירה, אחרי יציאת השליחים כמעט אין יותר מה לעשות. אז הקדוש ברוך הוא לא עושה מבחן מכשיל, אלא הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו רוצה לתת כמה שיותר הזדמנויות לעם ישראל בלבד. אצל הגויים זה מכת אכזר, אצל הגויים מיד בראש השנה נכתבים ונחתמים, כל באי עולם עוברים לפניו, אבל אצל עם ישראל הוא מושך להם כדי לתת להם עוד קצת הזדמנויות לחזור בתשובה. אולי האחות קטנה זה לא העיר אותו, אז אולי כל נדרה וישרה וכונמה, אולי זה יעיר אותו, ואם זה לא מעיר אותו, אז אולי הסליחות שאומרים בראשן הרבה בלילה יעיר אותו, ואם זה לא יעיר אותו, אז אולי הדרשה שהרב נותן לפני התפילה, זה אולי כל דבר שהעיר, העיקר השם יתפוס, פיתחו לי פתח של מחט, אני פותח לכם כפתחו של אולם. ואני תמיד אומר, אם אתה פתחת מחט, אתה מקבל כפתחו של אולם. אבל אם פתחת יותר, פותחים לך יותר מאולם. הרי זה אקסטרפולציה, ככה זה עובד. על מחט אולם. תאר לך שתפתח אולם מה תקבל. את כל העולם אתה תקבל. אבל תפתח, פתחי לי, אחותי רעייתי, עונתי, תמתי. חייב אדם לעשות התערותא דלתתא, והרבה פעמים אמרתי לכן, זה נקרא אלול, קודם קונן לי לדודי, אני פותח את הפתח, ואז דודי לי, הוא יפתח אחר כך. שלב הראשון של המשפט, רבותיי, זה ראש השנה. דף ט"ז עמוד ב' ממסכת ראש השנה, אמר רבי קרוספדאי, אמר רבי יוחנן, 3 ספרים נפתחים בראש השנה, צדיקים גמורים, רשעים גמורים ובינוניים. ואני מוכרח לחדד, צדיקים גמורים נחתמים ונחתמים לאלתר לחיים. איזה כיף להם, איזה כיף להם, נגמר, חלס. לא צריך 10 ימי תשובה, לא צריך הושענא רבה, לא צריך כיפור, לא צריכים כלום. נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, הצדיקים הגמורים. למה? הם עומדים במידת הדין. הגמרא אומרת, מתי מספר כאלה יש, דף י"ז עמוד ב' ממסכת ברכות. כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, חנינה בני, די לו בקו חרובים ערב שבת עד ערב שבת. כל העולם ניזון בזכות, והם ניזונים בזרוע. מה זה בזרוע? שמעיקר הדין מגיע להם האוכל. והקדוש ברוך הוא עושה איתם, לא צריך לעשות איתם חסד. הם לא צריכים חסדים של האינסוף ברוך הוא. הם כל כך פייטרים, הם כל כך שברו את עצמם. אסור להרים את הראש, הם לא מרימים את הראש. אסור לפתוח את הפה, הם לא פותחים את הפה, ולא מתחילים להסביר לך. תשמע, באופן כזה חזל אמרו שמותר לפתוח את הפה, כי מותר לשנות מפני השלום. אני מכיר אחד, שקרן פתולוגי, משקר בלי סוף, ועל כל השקרים שלו, הוא מוצא אמתלה בדברי חזל. תשמע, פה זה מותר להחיות לב נתקעים, פה זה כדי לתת לו להרגיש טוב עם עצמו, פה זה כדי לשנות מפני השלום, פה זה כדי לשנות, וכולו,
אחת של שקרים. אז כשחזל אמרו לא לשקר, מותר לשנות מפני השלום, אלה מקרים מאוד חריגים, אפילו חזל היה להם קשה לומר מותר לשקר. אז אמרו לשנות מפני השלום, תדע לא התרנו את השקר. גם הלשון פה היא הולכת בעקלקלות, זה לא לשון ישירה. אז גם כאן, מי שהוא פייטר, אחד כזה שידע כל השנה כולה, צריך ללמוד, הוא לומד, צריך לסגור את הפלאפון, הוא סוגר, צריך לפתוח את הגמרא, הוא פותח, צריך לסגור את הפה, הוא סוגר את הפה, צריך לברך, הוא מברך, צריך לשב בסוכה ולישון בסוכה, גם שחם, גם שאין כוח, גם שעייף, גם שיש לך אלף תירוצים, מעיקר הדין לפתור את עצמך. אנחנו לא מדברים על רשעים, כי ברשעים עסקינן, חס ושלום, אנחנו מדברים על צדיקים, אבל מוצאים לעצמם את כל היתרים שבעולם. כאלה שמוצאים לעצמם את כל היתרים שבעולם, הם לא צדיקים של ראש השנה. ראש השנה זה יום הדין, זה יום שהשטן מתהלך בו, זה היום שמידת הדין מתוחה, ובכל זאת הם זכו, צדיקים גמורים נחתמים ונחתמים לאלתר לחיים, בראש השנה. רובה דאלמה, which is us, זה אנחנו, אנחנו אולי צדיקים של יום כיפור. ואל תחשבו שזה אותו דבר, צדיק של ראש השנה זה לא צדיק של יום כיפור. שתיהם צדיקים, שתיהם נכתבו לחיים, שתיהם ישלימו שנתם, ובכל זאת לא קרב זה אל זה. זה צדיק שעמד במידת הדין, וזה צדיק שאם לא מידת הרחמים, אם לא השטן שלחו אותו לנוקבד את יומה רבה ביום הזה שהוא לא שולט יומד אף חף, לא היה עומד בכלל במידת הדין. אז אנחנו צריכים להעריך את אותם צדיקים שעומדים בזרוע, ולהשתדל ולשאוף להיות כמוהם, אם לא השנה, השנה הבאה. אבל תשתדל פעם אחת בחיים שלך 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, מזמור צדיק פסוק י' בתהילים, פעם אחת בחיים שלך להיות צדיק של ראש השנה. הלוואי שנזכה שאיזה שנה אחת מכל ימי חיינו, שיכתבו אותנו צדיק של ראש השנה ולא צדיק של יום כיפור. אשריו מי שיזכה למעלה הזאת, למדרגה הזאת, וכנראה שרק בעולם הבא הוא יראה את הזכות שהיה לו. נו, אחרי זה רשעים גמורים נחתמים ונחתמים לאלתר למיטה. אני לא מבין למה לא מעריכים להם. למה? הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, גמרא בראש השנה דף י' זין עמוד א', הגמרא אומרת שמה שהקדוש ברוך הוא תמיד מתה כלפי חסד. אז אם הוא מתה כלפי חסד, למה רשעים נכתבים לאלתר למיטה? תתה אותם כלפי חסד. מה צריך לומר? שאחרי שיתו אותם כלפי חסד, הם עדיין רשעים. אז אין כבר מה לעשות. אחד כזה נחתמים לאלתר למיטה. אבל אני לא מבין למה הם לא מקבלים זמן לחזור בתשובה. תן להם, הקדוש ברוך הוא רוצה בזכות החיים, הוא לא רוצה שאנשים ימותו. כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים, כדי לעבוד אותך, כדי לעשות לך נחת, כדי להירא אותך, כדי לתקן עולם במלכות שדי. אוי ואבוי מישהו יגיד את המילים האלה בראש השנה, למענך אלוהים חיים, וכל השנה כולה הוא רק חושב על עצמו ועל הילדים שלו והמשפחה שלו, והולך לתענוגים ובילויים. אוי ואבוי! למענך אלוהים חיים, אנחנו מבקשים את החיים בשבילך, בשביל שנתקן עולם במלכות שדי, עמזות יצרתי תהילתי אספרו, למה אני צריך אתכם בעולם הזה? כדי שאתם תהיו אור לגויים, פיוו מסכת יומה, הגמרא אומרת יחידה מקידוש השם, שרואים הגויים ואפילו חילונים, רואים חולצה לבנה, כן נקי, התנהגות נאותה, אומרים אשריהם בני אדם שלומדים תורה, מסכנים בני אדם שלא לומדים תורה, ובפרט בדור הזה שהתקשורת כל כך שונאת חרדים, בצורה כל כך דה-הומניזציה כבר עשו לדת. מה זה דה-הומניזציה? הסתנה. הפכו את הדת להיות קודרת, מוצאים כל רב קטן או איזה אברכצ'יק עם כובע שתפסו אותו במעשים מגונים, כותרות עד לב השמיים. את החילונים לא עושים להם כותרות, כי באשר עבדנו, עבדנו. אבל הם כאילו רוצים להראות שהדת קודרת, שהכל שקר, שרמאות, וזה נקרא חילול השם, שזה העבירה הכי גדולה מכולם, ואין אצלי ספק שהכתב, התחקירן, מדליק המצלמה, מי שאלה את זה לאוויר, כל שכן המראיין הזה, א' למד, ראשי תיבות, כל שכן הוא, שגם הוא ייתן את הדין על כל החילול השם שהוא בעצמו עשה בעולם. אז רבותיי, רשעים נחתמים לאלתר למיטה, למה לא מביאים להם הערכה? יש עשרת ימי תשובה. תן להם הערכה עד יום הכיפורים, למה אתה כותב אותם למיטה? מה אתם מתרצים?
צריך לומר, צריך לומר, זה ודאי לא לטובתם, למה? כי כל עוד הוא רשע והוא ימות רשע, אז עכשיו הוא יצטרך ללכת למסלולים של גיהנם, של כף הקלע, של גלגולים, ואז יהיה חייב לחזור לעולם הזה בגלגול בן אדם בסוף, וכל זה צער גדול, אז זה לא לטובה, הוא לא סיים לתקן את עצמו, אז זה לרעה. אלא מה? למה לא מחכים איתו עם הרשע גם הוא נכתב לאלתר למיטה בראש השנה? למה? אין לו זכות! עשרת ימי תשובה זה צ'ופר, יום כיפור צ'ופר, הושענא רבה, לא רוצה לתת לך את הצ'ופר. ככה בגדת בי, ככה החטאת את הרבים, ככה הלכת ועסקת בזנות, ככה עסקת במה שאני מתעב, לא נותן לך צ'ופר, אני לא חייב לתת את זה. זה נתתי אקסטנשן לעם ישראל. אבל אני מעם ישראל, אבל אתה מתנהג כמו גוי. אז כמה שמלן שאתה רוצה שידונו אותך כמו הגויים. אז אם רוצה שידונו אותך כמו הגויים, את הגויים חותמים וחותמים בראש השנה עצמו. אין להם אקסטנשן. אז ככה זה. נו, העונש הכי גדול שאפשר לקבל בעולם זה ריחוק מהבורא ברוך הוא. הוא לא רוצה אותך והוא מרחיק אותך ממנו, זה העונש הכי גדול בעולם. אצל מי למדנו? אצל הנחש, איפה שהוא הולך מזונו מצוי, עולה לגג מזונו בטעם אפר, אוכל ביצים המזון שלו בטעם אפר, אוכל חולדות לטעות, אני יודע מה, הלשון שלו בטעם אפר. יש נחשים ענקיים כמו אנקונדה באריזונה, אני חושב, והם אוכלים אפילו חצי פרה, או אפילו פרה שלמה, בייבי קאו, הם אוכלים, יש נחשי ענק, הכל בטעם אפר, למה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לו? למה השם שונא את הנחש? אמר לו כך ולך. כל הבריאות התפללו לפניי, נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. קוראים לפניי שאני אתן להם מזון. לנחש, כך תעזוב אותי, לא רוצה לראות אותך. תלך. יש זוהר מקסים בזוהר פנחס רשחף, הזוהר שואל שם, שרבי אלעזר שאל את אבא שלו, רבי שמעון בר יוחאי, עם כל מה שהנחש אוכל, טעם אפר, למה הוא רודף אחרי בעלי חיים? למה הוא רודף אחרי ביצים? שאוכל אפר, הרי גם ככה הכל טעם של אפר. אז רבי שמעון אמר לו שהנחש כל כך קמצן שהוא מפחד שיחסר לו אפר בעולם, אז הוא מעדיף לאכול את זה. נו, אז אתה רואה עוד ראיה שהקדוש ברוך הוא מרחיק בני אדם. קודם כל, דרך אגב, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע את התפילה של הנחש, למה בפרקי שירה אנחנו מוצאים נחש אומר? מישהו פה קורא פרקי שירה? מצאתם את זה בפרקי שירה? לא היה צריך להיות נחש אומר, כי כל השירה אומרת בריאה, השם לא רוצה לשמוע אותו, אבל הוא נכנס לפני ולפנים ומשמיע את קולו, ואף על פי כן השם לא רוצה לשמוע אותו. אז ממילא זה הטעם. רבותיי, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את עמון ולא מואב בתוך עם ישראל. למה? מה הם עשו? לא הביאו לנו לחם ומים, לא צריך את הלחם ומים שלהם. למה לא? היה להם מן, היה להם באר. אז לא צריך את הלחם ומים, ובכל זאת השם אמר, אני לא רוצה אותם בעם ישראל. זה העונש הכי גדול שיכול להיות. ומה הטובה הכי גדולה שהשם יכול לעשות? זה לקרב בן אדם אליו. זה הטובה הכי גדולה. העונש הכי גדול זה להרחיק אותו ממנו. ולכן, לא בהכרח שמי שיש לו יסורים וחיים מרים וקושי וצער וישר הפרנסת חוקה או מחלות או יסורים שהשם לא אוהב אותו. עד רבה, את השם אשר יואב השם יוכיח, לפעמים היסורים מקרבים את האדם להקדוש ברוך הוא. פתאום הוא מתחזק בתפילה, פתאום הוא מתחזק בעירת שמיים, זה מאהבת השם אליו, אבל הרשעים הקדוש ברוך הוא עושה להם כמו הנחש, כך ולך, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, אתה כמו עמוני ומואבי, אתה כמו הנחש, אתה רוצה מה אתה רוצה, פרנסה, ילדים, כך ולך, לא רוצה לראות אותך, ככה הקדוש ברוך הוא עושה לרשעים, אז הרשעים אין אקסטנשן, אין הערכה בראש השנה, נכתבים ונכתבים לאלתר למיטה, בינוניים, תלויים ועומדים, למה תלויים ועומדים? שאתה הקדוש ברוך הוא לחסד. נו, מה השאלה? מה התשובה? אה? או, למדת לדבר. אז רבותיי, בהתחלה רציתי לומר, כמו שהוא אומר, שאחרי שהתנו אותו לחסד, אז הוא הפך להיות בינוני. ולכן הוא תלוי ועומד. אחרי ההטיה. אבל אני אומר שזו תשובה לא נכונה. למרות שאותה כתבתי בספר שלי, אבל אני חזרתי בי. למה התשובה לא נכונה? כי בראש השנה אין הטיה לחסד. ראש השנה כולו זה דין, יקוב הדין את האר. אין הטיה של חסד בראש השנה. ממילא גם השאלה הראשונה על הרשעים לא מתחילה, כי אין הטיה של חסד. ראש השנה זה יום של דין חסד, יום הכיפורים זה חסד. ממילא זה למה הקדוש ברוך הוא לא איתה אותם לחסד. בכמה מקומות חז"ל, ראש השנה תזיין, זוהר ויחי רש חבב, זוהר פיקוד רש סמכי, זוהר חדש קוף ממבית עמוד בית, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, או כתוב שמה מה יעשה בדינם, וזה דומה לכניסת דרכם.
דרכונים לארץ ישראל. אני תמיד מדמה את זה לכניסה, אפילו שאתה בקבוצה, ואפילו קבוצה לאמריקה בוא נגיד, ואין לך גרין קארד, או אין לך פספורט תקין, או היית הרבה זמן בחוץ לארץ, ולא מגיע לך להיכנס עוד הפעם, כי היית בלתי חוקי שם, ועכשיו אתה אומר, הנה אני נכנס עם כולם ביחד. זה לא כולם ביחד, אחד אחד, תוריד את המשקפיים, שים את האצבעות, תסתכל למצלמה, where have you been? What, for what you came, where you were living, אללה, חקירות צולבות, כל מיני קשקושים, ככה שמה בשמיים, אחד אחד, זה כבר לא אתה והרב שלך, זה לא אתה והחברותה שלך, לא דנים אותך כחלק מקולקטיב, זה פרטני, ולכן כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, הר מרון וצפת הם מאוד קרובים אחד לשני, והגמרא אומרת ששתי כבשים לא יכולים לעבור את ההר, וכשהרועה רוצה להעביר אותם את הצד השני, אין לו מנוס, אלא להעביר אותם אחד אחד, והיינו כל בני עולם עוברים לפניו כבני מרון, היינו כמו הכבשים האלה שרוצים לעבור את מרון, ואז יש להם רק אחד אחד לעבור, ככה בדיוק הדין. ביום הזה אומר הזוהר אמור קופה א' עמוד א', נברא אדם הראשון, חטא ביום הזה, למתחת עמוד ב' סנדרין, הגמרא אומרת בו ביום נברא, בו ביום חטא, בו ביום גורש מגן עדן, והזוהר אומר בו ביום חזר בתשובה, והשם קיבל את תשובתו, ואז פתח ואמר מזמור שיר ליום השבת, והקדוש ברוך הוא אמר לו, יען אשר חזרת בתשובה ביום הזה, הוא נברא באלף תשרי, אז יהיה סימן לכל בניך, לכל באי עולם, שיהיו מבועי התשובה נפתחים, כי אתה פתחת אותם, כאן למטה כשחזרת בתשובה, מעשה אבות סימן לבנים. אני קורא את הזוהר, אמר רבי אבא בראש השנה נברא אדם, וקיים בדין הקמא מראה, ותו בתיובתא, וקיבל לקוצ'ה בריחו, אמר לקוצ'ה בריחו, אנט תהיה סימנה לבנייך לדרי דרין. בדיוק מה שהסברתי. אתה תהיה סימן לדורי דורים. ראש השנה זה יומיים, ולא רק בחוץ לארץ, זה גם בארץ ישראל יומיים. הגמרא אומרת בתענית כ"ח עמוד ב' וערכין י' עמוד א', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן גאון צדק, 18 ימים היחיד גומר באמת תהלל. איזה 18 ימים גומרים הלל? 8 של חנוכה? פסח כמה? לא, פסח יום אחד רק, רק היום הראשון. נו, ומה עוד? כמה בסוכות? 7 בסוכות. ושמיני עצרת הוא חלוק מהימים שלפניו לעניין פזר קשב, פייזמן רגל, קורבן שיר ברכה. נכון? ככה הגמרא אומרת י' ז' בחגיגה. אז יש לנו 8 ועוד 8 ועוד 1, כמה זה? ועוד יום ראשון אחד של שבועות, כמה זה? 18. בגלות 21 יום. למה? לכל יום טוב אתה מוסיף עוד אחד. רב פעלים חלק א', רבנו יוסף חיים בסוד ישרים סימן ו' שם, הוא מפלפל מה המהות של יום טוב שני של גלויות, למה צריך את זה על דרך הסוד, וכדרכו עושה מתוקים. מי שרוצה קצת מתוקים, יפתח מרכבות ארגמן. אבל מי שרוצה יותר מתוקים, רב פעלים סוד ישרים, זה כמובן ספר מאוד מתוק, צריך שיהיה לו הקדמות בקבלה וצריך להבין קצת את מה שהוא כותב שם, אבל באמת זה תענוג גדול. הרבה פעמים כשהייתי רב במיאמי ורציתי קצת מתוקים, הייתי לוקח את היביע עומר, עוזב את כל העולם ומתבודד עם היביע עומר. פעם הייתי זוכר את הסימנים שלו, הפלא ופלא. היום קצת פחות, כי התחלתי ללמוד עוד הרבה דברים אחרים ולא הספקתי לעשות חזרות. אבל פעם באמת הייתי זוכר מאוד טוב את כל הסימנים ביביע עומר, המון, עברתי על כל הכרכים, מה שיכולתי, מה שהספקתי, ואז היה בשבילי העונג שבת שלי, לקחת, לשבת ולהתעמק ולראות סגנונות. מתי אתה יודע שכבר קלטת את הסגנון של הכתיבה של הפוסק? שכשאתה רואה אותו מביא איזה רעיון או איזה שאלה, ואז אתה אומר, אני מכיר אותו, עכשיו הוא יביא ככה וככה ויעשה ככה וככה, ופתאום אתה רואה בתשובה, בונה, זה בדיוק מה שאמרתי. אז אתה כבר קלטת, אתה כבר למדת אותו מספיק זמן כדי לקלוט את החשיבה שלו. ככה זה עובד. נו, בראש השנה, לא רק בחוץ לארץ יש יומיים, גם בארץ ישראל יומיים. למה? למה צריך יומיים בארץ ישראל? אז אני אמרתי בהתחלה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה להביא מבחן מכשיל. אם נגיד הראש השנה, היום הראשון לא יצא לך טוב התפילות, והתפילות האלה גורליות כל מה שיקרה איתך כל השנה, או שהתעצבנת בראש השנה ביום הראשון, או שכעסת, או שלא היה, לא הלך לך טוב. אז מה עושים בבגרויות? לפני שעושים בגרות, אני זוכר כשאני עשיתי בגרויות, היה מבחן מגן, יש את זה היום? יש את זה? זה עדיין לא שינו את השם? מגן. אז המבחן מגן זה כאילו בא שאם אתה טיפול בבגרות לפחות יש לך איזה מציל. זה לא בדיוק אותה יחסיות, לא מתייחסים על זה באותה, זה לא 50-50, אבל עדיין יש לך איזה מגן. יש מועד ב'?
יש כאלה גם מועד ג' ד' די, זה הבעיה. זה הבעיה. זה כבר מסמם, אומרים אלה, כיתה טיפולית, אומרו דרו, חינוך מיוחד. אבל בכל מקרה, עד שהם יעברו את המבחן במועד ו' ושמים אותו להיות רופא בקופת חולים. ואחר כך אתה בא, אתה אומר לו, כואב לי פה, פותח לך במחשב תמונות, זה דומה או לא דומה? יא אמא, בשביל מה באתי אליך? בשביל שאתה תפתח באינטרנט? מה, אני צריך אותך? אתה רואה, מועד ו', אלה בקופת חולים מועד ו'. טוב, בכל מקרה רבותיי, אז אני חשבתי להגיד טעם בדבר, למה צריך יומיים ראש השנה? כיוון שאם לא הצלחתי ביום אחד, נותן לך second chance ביום השני. ככה רציתי לומר. אבל לא באמת זה הטעם. הזוהר פרשת פנחס רש למד א' עמוד ב' כותב טעם על דרך הסוד למה צריך יומיים בראש השנה, מה שלא מצינו באף יום טוב בשנה. הניטרי יומי דראש השנה, המייטרי ימין. הנה, זה שאלה של הזוהר. למה לא מספיק יום אחד? למה צריך יומיים? דילמלא שתקח יחידה יחריב עלמה. אם היה ראש השנה יום אחד, העולם היה חרב. למה? כי היה מידת הדין כל כך קשה, שלא היה העולם יכול לעמוד במידת הדין. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? Spread it out, איך אומרים? פיזר, חילק, הפריד את הדין ליומיים, ואז בני אדם יכולים לעמוד בדין. ואל דקטיב טרזימנין באיוב, פרק א', פסוק י' ג' ופסוק ו', ויהי היום ויהי היום. כל מקום ביצר, היום זה רמז לראש השנה, ויהי היום יומיים ראש השנה. כך כותב הזוהר פנחס רש למד א' עמוד ב', שהטעם של יומיים להפריד את הדין שלא יהיה מידת הדין חזקה מדי. לכאורה יש מקום גדול מאוד להקשות על דברי הזוהר. הרי מהתורה זה יום אחד, ראש השנה בדף חפתת עמוד ב', אחר כך התקין רבן יוחנן בן זכאי שראש השנה יהיה יומיים, אבל מהתורה עד רבן יוחנן בן זכאי, ראש השנה היה בסך הכל יום אחד. אז מה קרה? אז איך העולם עמד במידת הדין? לפי הזוהר. מה? הרמדל, הרב מנחם דילוזדנו, שהיה מגדולי רבותינו המקובלים עוד לפני מרן החידה, מרן החידה מביא אותו המון, הוא מקשה את הקושייה הזאת על הזוהר, והוא אומר, צריך עיון. איך יכול להיות מה היה לפני, ראש, לפני, לפני שרבן יוחנן בן זכאי התקין שזה יהיה יומיים? יש ספר נקרא קריית ארבע אי חברון. הספר הזה קריית ארבע, למה קראו אותו קריית ארבע? הוא נקרא גם אור החמה. הספר הזה כתב אותו רבי אברהם אזולאי. ולמה קוראים אותו קריית ארבע? כי יש לך ארבעה מפרשים. הרמק, מרחו, רבי אברהם גלנטי, רבי אברהם אזולאי. קריית ארבע. פתחתי את הספר הזה וברוך השם זה שלושה כרוכים ויש לי אותו בבית ואני חושב שהוא נדיר המציאות כי אין אותו אולי בכל התוכנות למיניהם אבל קשה לי מאוד עם התוכנות האלה. אתה לא יכול לדפדף, אתה לא יכול ליהנות מזה בעונג שבת, אתה לא יכול, אתה צריך להרגיש את הספר, לסמן עם הסימניות, לקפקב, אתה לא יכול לעשות את זה עם התוכנות האלה. מי שיכול אשרה ואני לא מסוגל. בכל מקרה, בהגעות של המרחו על הספר הזה הוא כותב שמה שקודם רבן יוחנן בן זכאי, בזמן שבית המקדש היה קיים, לא היה פחד ואימה ממידת הדין כל כך. וביום אחד הצליחו לעמוד במידת הדין. אבל אחרי שנחרב בית המקדש ומידת הדין געתה וגעשה, אז לא היה ברירה. ורבן יוחנן בן זכאי שהיה גדול המקובלים, ודאי שהוא היה מגדולי המקובלים בשעתו, היה דמות הירואית, דמות שהצילה את ההיסטוריה של עם ישראל. אם אתם תצטרכו לבחור כמה גדולים שהיו למעשה נקודת מפנה בפנים הציבוריים של עם ישראל, איך היהדות נראית היום, תצטרכו לבחור כמה, אז בוודאי משה רבנו אחד מהם, ואני חושב אחד מהגדולים זה כמובן רבן יוחנן בן זכאי. רבי עקיבא בלי ספק, רבי שמעון בר יוחאי בלי ספק, הרמב״ם בלי ספק, אלו גדולים ששינו את הפנים של האומה, שהם היו בנקודה, בקודקוד, במקום היסטורי, ופעלו למען וטובת עם ישראל, שאם לא הם, היום היהדות לא הייתה נראית כך. אני אומר שגם חכם עובדיה בשעתו זיקו לו מהשמיים, אני לא חושב שיהדות ספרד הייתה נראית כמו שהיא נראית היום, עם כמה שלאנשים יש ביקורות עליו, וכל מיני קנאים או לא קנאים, לא משנה, עזבו עכשיו פוליטיקות, אבל אף אחד לא יכול להכחיש את הגדלות שלו בתורה ואת המציאות שהוא הצליח בכוח האישיות העצומה שלו. אני כבר לא מדבר על התורה,
תורה זה עוד דבר, אבל בכוח האישיות העצומה שלו, שהוא לא חט משום מאף אחד, והוא הצליח באמת להרים את היהדות לצורה כל כך כמו שהיהדות נראית היום, היהדות ספרד, ברוך השם. על כל פנים, רבנו הארי, בשאר הכוונות, אף צדיק א' עמודה ד', הוא כותב למה צריך יומיים ראש השנה? חיצוניות ופנימיות. קודם החורבן היה כוח בתפילות שלנו להעלות את הפנימיות ואת החיצוניות ביום אחד. והיום אנחנו צריכים יומיים. יום ראשון עולה הפנימיות, היינו הנשמות. יום שני עולה החיצוניות. לכן יום שני יש הרבה יותר כוונות מאשר היום הראשון. מי שמכיר, השנה בכלל, בגלל שאין לנו בכלל שופר ביום הראשון, אז רק עושים את הכוונות. בלי לתקוע בשופר. אני מכיר אחד החכמים, אני לא אזכיר את השם שלו, שהוא תוקע בשופר בכותל המערבי. למה? כי הוא סובר שליד הכותל מותר, והוא תוקע בשופר, והרבה אלה מתקבצים לבוא לתקיעת שופר שמה, ולכאורה יש לעיין בזה, כי הגמרא בסוכה מ"ג וגף חפתת במסכת ראש השנה אומרת שגזרו בשב ואל תעשה, שלא יעבירנו 400 ברשות הרבים. הוא יענה לך, 400 ברשות הרבים בגבולים, אבל בתוך הר הבית או סביבותיו זה עדיין יהיה מותר. היה בזה פולמוס אדיר בשעתו, ועשיתי שיעור, אדם שתקע בשופר ביום שבת, האם הוא מקבל שכר או עונש? מה אתם אומרים? שכר או עונש? גם וגם? קודם כל, אני לא מדבר על כותל, בגבולין, אני יודע מה רחובות. הלך תקע בשופר, טלטל שופר ב-400, תקע, או אפילו השאיר את זה בבית כנסת, ותקע, קבל עונש או שכר בשבת? אז להלכה רבותיי, בוודאי שמגיע לו גם שכר וגם עונש. למה? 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 כי עונש, כי חזל אמרו שאסור. אז מה אתה נהיית לפרומר? אז הוא יקבל עונש. שכר, כי הוא קיים מצוות עשה דאורייתא. מהתורה, הוא קיים מצוות עשה דאורייתא של תקיעת שופר. חזל באו ואמרו בשב ואל תעשה, אבל הוא קיים מצוות עשה דאורייתא. וממילא יכול להיות שאולי באמת יעדיף לו. כי העונש דרבנן, הוא זמני, והשכר הוא נצחי, כי הוא מקבל שכר על מצוות עשה דאורייתא. או, שנאמר, זה לא דחויה, זה אוטרה. זאת אומרת, אין בכלל מצווה. אם חזל אמרו לא לתקוע בשופר, מי שיתקע בשופר, הוא לא עשה שום מצווה. הם עקרו אותה. זה לא שהיא נדחית בגלל השבת, וממילא הוא הביא אותה בחזרה, אלא היא אוטרה. המצווה בכלל, אין כאן מצווה, יש פה רק עבירה. הבנתם את הצדדים? יופי, בדיוק זה המחלוקת לעניין שבת, אם היא דחויה אצל פיקוח נפש או אותרה אצל פיקוח נפש, ויש בזה נפקמינות עצומות שבחלקן רציתי לדבר בשבוע שעבר ופשוט לא הספקתי. בשבוע שעבר כשאנחנו דיברנו על הסוגיה של חטא כדי שיזכה חברך, אתם זוכרים את הסוגיה הזאת? עירובין למד ב' בדף ד' במסכת שבת, הזכרנו את התוספות, הבאנו את הרשב"א, בחלק ז' רש סמך ז', פלפלנו הרבה, וזו שאלה שקשורה למה שדיברנו בשבוע שעבר. שאלו אותי, שאלה הלכה למעשה, ואני חושב שאלה הזאת כל אחד צריך לדעת את התשובה שלה, כי היא יכולה לקרות לכל אחד כאן. כל אחד, זה מאוד מצוי, מאוד מצוי. הזמינו אמבולנס, בן אדם התעלף בבית כנסת בראש השנה. בוא נגיד בשבת, יותר חמור, כי שבת יותר חמורה מיום טוב אפילו. בשבת בן אדם התעלף בבית כנסת, כולם פחדו, היה חשש לפיקוח נפש, התקשרו להצלה. באה הניידת הראשונה, והבחור של ההצלה בודק דופק, בודק לחץ דם, מזלף מים, מרים רגליים, מוציא לשון, עושה את כל הפעולות של הבדיקות הראשוניות, ורואה שלא דובים ולא יער. הבחור מרגיש 100%, הכל טוב, סתם הוזעק האמבולנס למקום. האמבולנס עשה עבירה או מצווה? בוודאי מצווה. אבל בדרך יש עוד 5 אמבולנסים שבאים. יש מצווה על האיש הצלה הראשון להתקשר אליהם ולבטל אותם כדי שהם לא ימשיכו לנסוע סתם בשבת, או שמא נאמר לא, אין מצווה, תן להם שיסו, שיבואו עד לפה, הם גם ככה נוסעים ביתר, אז אולי יהיה להם מצווה, עצם זה שהם רצו, שכר הליכה בידם. מה אתם אומרים, להתקשר אליהם או לא להתקשר? לא איש הצלה, אתה
אתה, יש מצווה לך להתקשר אליהם כדי להציל אותם שלא ימשיכו לחלל שבת בכמה וכמה עבירות דאורייתא. מבהיר, אני לא מדבר על מכונית טסלה שכולה עשויה מחשמל שזה דרבנן, מה שחידשו לנו פה החכמים יודע העיתים שבוע שעבר. אני מדבר על מכונית גז, גז זה הבערה, זה כיבוי, זה ברקס, זה כל הדברים האלה זה מדאורייתא. האם יש מצווה להתקשר עכשיו ולבטל את האמבולנס או שמה לא, אין מצווה. אין מצווה. הרי איך זה קשור לשבוע שעבר? למה שאמרנו, חטא כדי שיזכה חברך. וכל הנפקמינות שהבאנו שמה קשורות גם לנידון הזה. אני לא אתחיל לעשות לכם פלפולים עכשיו. להלכה ולמעשה נראה לי בפשטות שבוודאי צריך להתקשר אליהם ולהגיד להם לא להגיע. אין צורך לחלל את השבת. אין בזה שום טעם. למה? אבל הם עושים מצווה. הם שהם באים עושים מצווה. אבל אין צורך בהם, אין צורך. אז אתה תעבור איסור דרבנן ותתקשר להצלה, שיגידו או יש לך את האוקי טוקי הזה, או תיקח ממנו את האוקי טוקי שלו, ותגיד להם, אוקי טוקי או מירס, אני לא יודע איך קוראים לזה, ותגיד להם, רבותיי, הכל בסדר, אין צורך להגיע. ואני מוכן... הקל הקל קרוב, תעשה את זה בשינוי, אתה רוצה שינוי, רוצה ללחוץ עם היד, רוצה על ידי ילד, כל שכן על ידי גוי, רוצה לעשות זה, אני מסכים, אבל גם לא בשינוי אפשר לעשות את זה, ולהתקשר להצלה כדי להגיד להם לא לבוא, למה? כי הם באים ולא צריך אותם, לא צריך אותם, קשה לכם לקבל את הפסק הזה? אז אני אסביר לכם אולי במשל, ואולי המשל יכניס לכם את זה יותר טוב, את ההלכה הזאת. חבל שאני יוצא מהזה, יש לנו עוד 40 דף. לא יודע איך נספיק, כנראה שלא נספיק. אבל זה חשוב, זה באמת רעיון יפה. שתיים היו בבית חולים. אחד, הוא חולה שמחזיקים אותו אך ורק לצורך השגחה ביום הכיפורים. מחזיקים אותו שמה, הכל בסדר איתו, הוא יכול לצום, הוא יכול להתענות. לצורך השגחה, משאירים אותו שם עוד יום יומיים. אבל הוא צריך להתענות. ואחד, מחזיקים אותו באמת לצורך פיקוח נפש, הוא חייב לאכול. הרופא אומר שאם הוא לא יוכל, הוא מכניס את עצמו לסכנה. וממילא להלכה, הוא חייב לאכול. הוא מקיים מצוות עשה דאורייתא. הרופא אמר... זה אוכל, זה לא אוכל. והתבלבל במיטות. מה שהם עושים הרבה פעמים, רבותיי. באחד הבתי חולים במרכז הארץ, עשו צילום רנטגן אחרי הניתוח, ומצאו את המספריים של הרופא בתוך המעיים. זה לא סיפור, וזה לא קרה פעם אחת. זה לא קרה פעם אחת. בבית חולים בצפון הארץ, בכוונה אני לא מזכיר ערים, בבית חולים בצפון הארץ, פעם חולה מת, כי הרופא כתב בכתב חרטומים, והאחות לא הבינה מה תרופה לתת ואיזה מינון. אז זה מה שקרה, כתוצאה מרשלנות פושעת של הרופא ושל האחות. מעניין מה הם עשו ביחד. בכל מקרה, מה שמעניין, הוא הפכו. עכשיו, זה שנשאר לצורך השגחה, אוכל. כי הרופא אמר לי לאכול. וזה שצריך לאכול כדי לפקח את הנפש, הוא מתענה. טוב. נכנסים לבקר ביום הכיפורים, ובאה האחות ורואה שוד ושבר. איזה ביש מזל. זה שהיה צריך להתענות, הוא אוכל. עכשיו אני שואל אתכם, היא באה ושואלת אתכם, לתת לו להמשיך לאכול או להגיד לו להפסיק? לא, מה אתם אומרים? למה? מצווה. גם האלה שנוסעים לכאן זה מצווה. למה כשאלה שנוסעים לכאן, פתאום, לא יודע אם נגיד להם להתקשר אליהם או לא, הוא זה שאוכל, הוא לא רעב, הוא עושה את זה בשברון לב, הוא עושה את זה לפקח את הנפש, הוא עושה את זה כי הרופא אמר לו. ובכל זאת אתה מבין שצריך להפסיק אותו מיד, כי הוא לא מקיים מצווה באותו רגע, אין לו שום צורך בזה. אותו דבר, האמבולנסים שמגיעים לפה בדרך, אין שום צורך בהם. אפשר על ידי מצווה קלה של דרבנן להציל אותם ממצוות יותר גדולות שאין בהם שום צורך. נכון שהם חושבים שהם עושים מצווה שהם באים, אבל גם זה ש... אוכל חושב שהוא עושה מצווה כשהוא אוכל, ובכל זאת אתה רואה בפשטות, בוודאי שאפסיק לאכול, גם כאן בוודאי שצריך לעצור אותה מלהגיע, חטא בשביל שיזכה חברך. ברור ההלכה הזאת? זה ברור לי כשמש בצהריים. מה? אני יודע שיש כאלה ספרים שלא כתבו כמו שאני אומר, והם אמרו בבקשה תעזוב ואל תעשה שכולם יסעו, אבל מה לעשות שבסוגיה הזאת רוח אחרת הייתה עמדי, יש לי ראיות גם מגדולים אחרים שפסקו ככה, ולדעתי זה הרעיון הנכון. מה אומר? אני
נכון, אבל לא, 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 ב, לא בסוגיה של העבירה דה רבנן אנחנו עסקינן. עסקינן אם לעצור את השני או לא לעצור. זה לא משנה הרעיון פה. בכל מקרה רבותיי, לכן ביום השני יש גם הרבה יותר, ביום השני של ראש השנה יש הרבה יותר כוונות. אז יום שני, מי שמתפלל עם המקובלים יודע שתמיד היום השני מסיימים יותר מאוחר. שאצל כולם היום השני מצלמים יותר מוקדם. אבל אצל המקובלים יותר מאוחר. שוט מרכבות ארגמן, חלק ת' סימן י' חלק ת' רק יצא. ואני שמח עליו כמוצא שלל רב, אני חושב שחט וטט הם יצאו שתי תאומים יפים מרחם אימם, לפעמים יש תינוקות שיוצאים מקבוצצ'ים כאלה, אבאמים יוצאים מהאימא שלהם עד שלאט לאט כל הפנים מתיישרות, אלה איך שהם יצאו הם היו יפים, ברוך השם, וחלק טט שלי בסימן י' א', שמה אני פלפלתי באורך וברוחב, האם נכון לשמוח בראש השנה או לא? או לפחד מאימת חמת דינו הקדוש של המלך ברוך הוא שמתעורר עכשיו. נשמח או לא נשמח? אה? בירכתי? בירכתי. מה? אני קורא רמב״ם הלכות מגילה וחנוכה. תמיד הפריע לי עם כותרת הזאת של הרמב״ם. הלכות מגילה וחנוכה. לא הבנתי מה קרה לרמב״ם פה. או הלכות מגילה וחנוכיה, או הלכות פורים וחנוכה. מה קרה שפה הוא תפס הלכות מגילה, שזה אובייקט, וחנוכה, שזה השם של החג. או חנוכיה ומגילה, או פורים וחנוכה. לא הבנתי מה קרה לרמב״ם פה, לא יודע. פרק ג' על חזיין, כותב הרמב״ם, ראש השנה ויום הכיפורים אין בהם הלל. איי, אבל ראש השנה זה ראש חודש, ראש חודש תשרי, אז צריך להגיד הלל. לפי שאין ימי תשובה, יראה ופחד. אז אין הלל, הלל צריך להגיד בשמחה, צריך לשמוח כשאתה אומר את הלל, איך תשמח ומידת הדין רובצת וספרי חיים ומתים נפתחים, ולא ימי שמחה יתרה, עד כאן לשון הרמב״ם, והלשון מציקה ובוערת עד השמיים, מה? ולא ימי שמחה יתרה, מה אתה מבין? שיש שמחה. אבל היא לא שמחה יתרה. בונה, זה לא שמחת בית השואבה, דף נ"ג סוכה, שמקפיצים שם רבן גמליאל שמונה אבוקות. זה לא הלוליינות של השמחה של בית השואבה, עם רבן גמליאל הזקן שהיה מנשק את הרצפה על קצות האצבעות ועולה. זה שמחה אחרת, זה סגנון אחר של שמחה. שמחה מאיימת, שמחה מאופקת. וזה מה שחזל אומרים, תיקו בחודש אפר בכסל יום חגנו, ראש השנה דף חטא. זהו חג שהירח מתכסה בו. כל החגים שלנו זה תדבב, ופתאום החג הזה אין ירח בכלל, באלף, ועומר זה ראש השנה, אז אתה רואה שזה חג, אבל אם זה חג, אבל... אז צריך להיות שמח, ושמחת בחגיך, מצד שני זה דין, לכן כמו שאמרתם ברכות למד עמוד ב' גילו ברעדה, במקום גילה שם תהיה רעדה, שולחן ערוך מרן תפרש צדיק זין כותב, אוכלים ושותים ושמחים בראש השנה, תראו איך הוא מסייק את עצמו תוך כדי דיבור. אמנם לא יאכלו כדי סובעם. אל תאכל יותר מדי עד שאתה פותח את החגורה ומבסוט. לא. למען לא יקלו ראשם ותהי יראת השם על פניהם. זה מה שהוא כותב כאן. רבותיי, האם ראוי לבכות בראש השנה בתפילות או לא? פשוט וברור שכן, פשוט וברור שכן, ומה שכתב אחד הגדולים, ואחר איזה עוד אחד הגדולים שתמיד מחזק את הפסק של האחד הגדולים, אני לא יכול לדבר כי לא רוצה נקמות, אבל זה טעות פשוטה, שכל הרבנים שבראשם מרן החידה, וכל הפשטנים, ולא צריך לומר כולם מקובלים, אמרו לבכות. ומה שאמרו לא לבכות, זה לא לבכות במהלך היום, אבל בתפילות ראוי לבכות, וראוי לעורר את עצמו, לא רק אם נופלת עליו הבחייה, לעורר את עצמו. וככה פסק אחד, קודם כל בואו נגיד את ה... טוב, עזבו, לא רוצה שמות, שאני לא אכנס לפינות. מי שרוצה לראות את כל הפלפול, כי אתם אוהבים אש וזה, אז יביע ארגמן. מרכבות ארגמן, חלק ת' סימן י' א', למה יצא לי יביע עומר? כי יביע עומר אומר שלא לפקוט. חלק ת' סימן נ' א', חלק י' סימן מ' ג', ומה שיצא משם ומי שמחזק ומי שחולק, זה משהו אחר, אפילו הבן שלו, רבי דוד, השם ישמעו אותו, רבי דוד חולק על אבא שלו בעוז, וכותב בתורת המועדים, שמה פתאום, כמו הפסק של היביע עומר, אלא דווקא כמו הפסק של הרב חידה, ואני אוהב את הרב דוד, שהרבה פעמים הוא, יש לו דעה עצמאית, הוא לא שורח אחרי שולי אביו הגדול, אלא הרבה פעמים יש לו מה לומר, והרבה פעמים אנחנו מוצאים,
שהוא כן חולק על אביו הגדול, ותוראי, וכל שכן כשהוא מביא ראיות, ואני בטוח שאבא שלו שמח בזה. אבל על כל פנים יותר נראה כמו תורת המועדים, הבאתי ראיות, לא רק מדברי רבותינו המקובלים, כי מי חולק בכלל? פשוט שהמקובלים אומרים לפקוט. כמו שכותב הזוהר פרשת שמות בדף י' ב' עמוד ב', אומר שמה הזוהר, ותפתח את התיבה ותר, והנה נער בוכה, מיד ותחמול עליו. מלמד ששערי דמעה לו ננעלו, וחושן משפט סימן רש כף ח', גמרא בברכות למד א' עמוד ב', וממילא למד ב', וממילא צריך אדם מאוד להיזהר ולהשתדל להוריד איזה דמעה בתפילה, לכתחילה, ויביא את עצמו לידי זה, בראש השנה. במהלך החג לא, אבל בתפילה, קח את הזמן, תפלל מעומקה דליבה. אוי ואבוי לך אם אתה קורא לנו פה טקסטים, מה אתה מתקלם? מה זה טקס של כיתה ג' שאתה מדקלם לנו פה טקסטים? איפה הלב? איפה הכוונה? איפה למען אלוהים חיים? איפה הפחד? אז בבקשה לשים לב. הרבה פעמים אני אומר שצריך להפוך, מרן כותב, שולחן ערוך סימן קוף, אור החיים, כותב מרן שתפילות שבאות פעם ב-30 יום צריך לעשות עליהם חזרה. למה? כי הן לא שגורות בפה של הבן אדם. יש מפרשי השולחן ערוך שם, נראה לי התז, כותב שכיוון שהיום יש לנו סידורים, לא צריך לחזור על התפילה, כי היום הכל בסידור. יש חלקו עליו ואמרו, אף על פי שהכל בסידור כדאי לעשות חזרות, כדי שתדע מה לעין ולעין. הרי הרבה פעמים בפרט חוזרים בתשובה, איך שהם חזרו בתשובה, התחילו להתפלל את התפילה תפילה של יום כיפור או של ראש השנה, פתאום הם רואים באמצע עמידה עלינו לשבח. איך זה יכול להיות? ואז הוא הופך את הדפים, הוא אומר, בוא נה, הם טעו פה. איך זה יכול להיות? ואז הוא מסתכל בסדר של העמודים, אומר, גם בעמודים הם טעו. הכניסו אותה עלינו לשבח באמצע התפילה. מה זה הולך כאן? למה? כי לא הכינו את זה. אם היו מכינים, לא היו מגיעים לצעויות כאלה מבישות. רבותיי, נגמר ראש השנה, לקחנו אותו ברצינות, עשינו בלי נדר תעני דיבור, לקחנו בעצמנו פסק זמן, אל תחזור לבית, אל תעשה לי טובה, גמרת את התפילה, קח לך בקבוק יין קטן, אל תחזור לבית, קח בקבוק יין קטן, תעשה לך קידוש, תביא לך איזה כמה עוגיות מהברירה הטבעית, איזה משהו בלי סוכר ובלי גלוטון, תביא לך איזה משהו טעים, קצת אגוזים, שוקולד ומרמלד, משהו לכבוד החג, אכלו משמנים ושיתו ממתקים כיודו שהיום לאלוקנו, שף תלמד איזה שעה, אין לך מה לחזור לבית, בית, הילדים עליך, האישה עליך, ולך תקנה, והוא הרביץ לי, ואבא הציק לי, וסבתא עשתה, תעזוב אותך, שב, תגנוב עוד שעה. ככה קורא לזה הרב בן ציון, אבא שאול, עליו השלום, באור ציון, אור להדסה. הוא אומר, הייתי גונב שעות בלימוד. אשתי שלחה אותי לשוק, הלכתי לשוק שעתיים, ושעתיים בית כנסת. ישבתי למדתי שם באיזה כולל מחנה יהודה, אחרי זה חזרתי לבית, אמר לי, למה לקח לך כל כך הרבה זמן, 4 שעות קניות, מה אני אעשה, אני יכול לעשות, יום שישי, את יודעת מה הולך במחנה יהודה יום שישי, מלא אנשים שם, אז ככה היה, לגנוב שעות, מועיל, טוב, אל תבוז לגנב כי יגנוב, על זה נאמר, בגונב מצוות, אז ממילא תעשו לעצמכם טובה, תבואו ראשונים, שתהיו 10 ראשונים בבית הכנסת, דף מ"ז מסכת ברכות, הגמרא אומרת שמה שיש מעלה ל10 ראשונים, והרמ"א כותב שכל השכינה נבנית על ידי המרכבה של 10 הראשונים. הראשון כנגד הכתר, השני חוכמה, השלישי דת, השלישי בינה, הרביעי דת, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות, אלה בנו את המרכבה, שכינה רוכבת עליהם, כל השאר זה סתם. הם מקבלים שכר של, של תפילה בציבור, מעלה גדולה, דף ח' עמוד א', אל כביר ולא ימאס, ברכות דף ח' עמוד א', אבל אין להם מעלה של 10 הראשונים. לכן, ראש השנה אתה מחפש מליצים, תהיה מ10 הראשונים, תקנה מתנה קטנה לאישה, ותקנה את זה, תגביה בשבילה את זה לפני החג ולפני השבת, שלא יהיה מכך וממכך בשבת, זכין לאדם שלו בפניו, תקנה מתנות לילדים, תביא איזה עוגה מיוחדת, תקנה איזה עוגת קצפת, אל תהיה קמצן. הוצאות של יום טוב שבת ותלמוד תורה מחזירים, דף ט"ז עמוד א' מסכת ביצה, תקנה, תשמח אותם, אל תתעצבן, אל תרתח אדון עזריאל, אל תרתח. יש אנשים רתחנים מהטבע שלהם, אז מראש כבר תשים למקום אחר. איך אמרו אלול? אני לרבי ואשתי לאבא שלה. אז ממילא, אם אתה יודע שאתה עצמני, תהיה רגוע, אל תתעצבן, שלא יהיה לנו עצבים כל השנה כולה. יופי. נגמר ראש השנה, התחלנו 10 ימי תשובה. האמת שעשרת ימי תשובה זה מתחיל עוד מראש השנה. אבל התחלנו את היום חול הראשון של 10 ימי תשובה. למעשה מתחילים לעשות תענית למחרת בבוקר, צום? איזה צום?
גדליה, גדליה בן אחיקם שרצח אותו ישמעאל בנתניה, הוא רצח אותו בראש השנה. הוא לא רצח אותו בגימל בתשרי, הוא רצח אותו באלף בתשרי. אז למה לא עושים טענית באלף בתשרי? כי זה ראש השנה. אז מה אנחנו נעשה? אז צמים אז לעורר את טעם לתשובה ויראת שמיים. מה קורה במוצאי ראש השנה? הנשמות של הנפטרים שלנו, כל אחד דואג לו המשפחה שלו. זאת אומרת, אבא שלו נפטר, אבא שלו דואג לו. סבא שלו נפטר, סבא שלו דואג לו. כל הנשמות שומעות אחרי הפרגוד מה קרה, מה נגזר על בני האדם. והן משתוקקות לבוא ולהזהיר את הקרובים שלהם. זוהר תרומה קוף ממבית עמוד א', בלילה, בנפקה יום הדדינה, היום הראש השנה יצא, אזלין ומכה משתתין למשמעו למין דמעה ודינה תהתעדן בעלמה. הולכים הנשמות ומרחפות לאחורי הפרגוד, שם יש את הפרגוד, את המחיצה של הבורא ברוך הוא, לשמוע מה הולך לבוא השנה, איזה קורונה, איזה צונמי, מה הולך לקרות, איזה צרות, איזה יסורים, איזה ממשלה טיפול, איזה מדינה טיפול, מה יהיה? ולזימנין יש זמנים שיש בהם זכויות דקמודיעין בחזבה לחיה. לפעמים הם באים ומודיעים בחיזיון לילה לבני האדם החיים האהובים שלהם. לכן הרבה סיפורים אתם תמצאו על חלומות שבאים אלינו עם שאלות, חלמתי כך וכך, חלמתי כך וכך במוצאי ראש השנה, וזה לא סתם החלומות האלה, כל החלומות של מוצאי ראש השנה שבאים מתים ומספרים, כמעט הכל זה אמת. אז אם יבוא אליכם איזה מישהו, יגיד לכם, יזהיר אתכם, אולי יעורר אתכם לתשובה, כי יש לכם זכות לשמוע ויש לו זכות לבוא לכם בחלום. חלום, כל החלומות האלה כמעט אמיתיים. היה איזה מישהו, סיפרתי את זה כמה פעמים, שבא לרב חיים קניבסקי עליו השלום במוצאי ראש השנה, ואמר לו שאבא שלו כועס עליו בשמיים. האבא היה חרדי, הילד חילוני גמור, אבל גמור גמור. לחלוטין גמור. זה אחד כזה שרשעים גמורים נכתבים ונכתבים לאלתר למיטה. גמור לחלוטין. והאבא בא לו בחלום וצעק עליו בסבר פנים חמורות, ואמר לו, כמה פעמים אימנתי אותך שתחזור בתשובה, ואם לא תחזור בתשובה, שמעתי אחורי הפרגוד שהשנה אתה ואשתך והילדים כולם ימותו. ההוא נזדעזע ויקץ ועיני חלום. עכשיו, חילוני גמור. בבוקר אוכל את הסיריאלס שלו, ואז אומר לאשתו, תגידי לי, מה את שמה באוכל? אמרה לה, מה אתה רוצה? מה, לא טעים? אמר לה, לא יודע, אני חולם חלומות, הזויים, הוא חושב זה מההצטומקה של העדים שעלו למעלה לשכל שלו, זה הוא חושב שזה. אמרה לו, למה, מה חלמת? אמר לה, אבא שלי בא וזה, ואיומים, כל החיים איומים. יאללה, מה? אמרה לו, יאללה, אני מפחדת, סמי, מה אנחנו נעשה עכשיו? אמרה לו, אני לא מסכימה. אמר לה, לא, חלומות שווה ידברו, זה העיקר הם יודעים, ברוך השם, מה שהם רוצים הם יודעים. אמרה לו, לא, אני לא רוצה, תלך תבדוק. מאון לאון, הלך לרב של הבית כנסת, הרב של הבית כנסת, אמר לו, אני מפחד, לך לרב קניבסקי. הלך לרב קניבסקי, עלה במדרגות, חיכה שם בשלוש בלילה, מי שזוכר, הייתי שם, וקראו לתור שלו. אמר את זה לרב קניבסקי, והוא גם הכניס לו את המילים לפה, כמו אלה ששואלים ומכניסים את התשובות לרב בפה. נכון זה כלום? נכון זה כלום? אז הרב קניבסקי אמר לו, ממך יישאר כלום, אם לא תחזור בתשובה. הוא לא אמר את הלשון הזו, זה כמובן תוספת של תבלינים מצידי, אבל הוא אמר לו, אם לא תחזור בתשובה מיד, אני לא אחראי מה שיקרה לך השנה. מיד! ותאמינו לי רבותיי, אותו בחור כל כך פחד, הלך לאשתו והיא כל כך נזדעזעה, מיד הוציאו את הילדים מהבית ספר החילוני, שמו אותם בתלמודי תורה, היה להם מאוד מאוד קשה, אבל אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. וזה מה שהזוהר תרומה קוף מבית עמוד א' מספר, שהרוחות של המתים באים לספר לנו. אני פעם אחת סיפרתי את זה, שחלמתי גם אני איזה חלום, אז זה לא היה בראש השנה, במוצאי ראש השנה, אבל זה היה במהלך השנה. וחלום היה נראה לי מפחיד. אז באתי, סיפרתי את זה לראש ישיבה שלי, הוא היה גם החברותה שלי הרבה זמן, הרב צבי יוסף בן פורט, וסיפרתי לו את החלום. ואז הוא אמר לי, לא יודע, זה נראה לי מפחיד. אמרתי לו, הרב, נו די, אל תפחיד אותי, מה? מה אני עושה? הרקרבתי את החיים, מה אני עושה? מה, למה יש עליי מידת הדין? מה עשיתי? אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אז הוא אמר לי, לך לרב חיים קניבסקי, עכשיו הם מחותנים איכשהו, הבת שלו עם הבן שלה, לא יודע מה, אז הוא סידר לי לא לחכות את התור. איך שהבאתי, אתם מגירים את המדריקות האלה של רב חיים, תור ארוך, ארוך היה שמה, פתאום יוצאים, מאיר אליהו, מי זה רב מאיר אליהו? ואז עליתי למעלה, פתאום נפתח השביל,
עליתי למעלה, שכחתי מהחלום, שכחתי מהכל. טוב, עליתי למעלה, נכנסתי, ואז סיפרתי לרב את החלום, והרב אמר לי, זה? זה שום דבר. אתם יודעים מה זה היה לחזור בשלוש בלילה? אני תלמיד ישיבת תפרן, לא היה לי שקל. לחזור לירושלים כמונית, לא הייתי מעיז לקחת מונית בחיים, ולא היה תחבורה ציבורית. לקחתי טרמפים, ומטרמפ לטרמפ, לקח אותי לכיוון הלא נכון. אחרי זה עצרתי, נתקעתי באיזה צומת הזה, ונקראתי בתקעה. עד שהגעתי שבע בבוקר, ברקים בעיניים עצבים, על הרב בן פורת ששלח אותי לשם. ואז בסוף התפילה תפס אותי, הוא תמיד היה תופס אותי פה, תפס אותי, נו רב מאיר, מה רב חיים אמר? אמרתי לו, הוא אמר שזה כלום. אז הרב אמר, יופי, והמשיך ללכת. עכשיו לא יכולתי לסבול את זה. אז דפקתי לרב בדלת, הוא נכנס למשרד שלו, אמרתי לו, הרב, אתה יודע מה אני עברתי? אתה לא מבין מה אני עברתי בלילה הזה, למה שלחת אותי לשם? וגם ביטלתי סדר ג' ומאוד כאב לי על הסדר ג' וגם סדר ב' ביטלתי עד שהגעתי לבני ברק, זה היה לי מאוד כואב. אז הוא אמר לי, רב מאיר, אתה לא הבנת כלום. אמרתי לו, מה לא הבנתי? הוא אמר, בגלל שרב חיים אמר שזה כלום, זה נהיה כלום. כי צדיק גוזר, השם מקיים. לך תתווכח עם זה עכשיו. אמר, זהו, אי אפשר להתווכח. רבותיי, גמרנו את המוצאי ראש השנה, עברנו לשלב הבא, עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה, תלוי ועומד. מה זה תלוי ועומד? אני תמיד אומר, עמדת עומד, זה עומד על השרפרף של התליין, והלולאה על החבל שלו, על הצוואר. אז הוא תלוי, והוא עדיין עומד. זה תלויים ועומדים. הם לא תלויים לבד כי הם היו מתים, הם לא עומדים לבד כי אז הם היו חיים, אלא הם תלויים ועומדים. צריך אדם לדעת את זה. ואז זמן גורלי, זה הזמן עכשיו לעשות את כל הכוח שלך. חודש, קשה לנו חודש שלם להיות ילדים טובים. קשה, מי יכול להיות חודש שלם ילד טוב? כמה פעמים החודש הזה, הנה, כתה בעצמך יודע כמה תפסת את עצמך, שנפלת בלשון הרע, בעבירות, בעצבים. בקשקושים. קשה לנו חודש שלם. אבל עשרת ימי תשובה, כמה יש לך שמה? 4-5 ימים להיות הכי טוב שאתה יכול, להיות מלאך השם צבאות. הרי מרן כותב שמותר לקחת, מותר לקחת חומרות, לא לאכול פלפלטר, לא לאכול פת פלטר רק בימים האלה. מותר לך להתפלל נץ רק בימים האלה. מותר לך ללמוד כל היום רק בימים האלה. חומרות מותר, כמובן נגיד בלי נדר, חומרות האלה רק בימים האלה. ומקור הדברים בזוהר אחרי מוצא מחזיין עמוד א', תניה, מרישא דירחא ספרין פיתחין, דיינין דיינין, בכל יומא ויומא, בתדינין התמסרין להתפתחא בדינא. כל הימים האלה, כל יום דנים אותו. כך כותב הזוהר. ולכן ראוי לאדם באמת לקחת את הימים האלה, עשרת ימי תשובה ברצינות, כי אז תיקוני דקנה דאריך מאירים, כמו שכותב, האמת שרבנו ארי כותב את זה עוד בדף ממדלת עמוד ב' בשער רוח הקודש, על כל אלול, יק תיקוני דקנה מאירים. אבל כאן יש יותר הערה, יותר מתגלים בעשרת ימי תשובה. אל, רחום וחנון, ערך אפיים וערף חסד ואמת, תרי תפוחים, נוצר חסד, זה המזל השמיני, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, זה ה-13. נוצר חסד ונקה, אלה הטרן מזלות, אלה העיקריים. באלפים שאתם אומרים, צריך לכוון למיתוק הדינים. אז זה צריך כל אדם לדעת, מי שלא מקובל שידע שהוא לא מקובל. אבל כמו מישהו שאל אותי היום איך שנכנס לשיעור, שאל אותי, רגע מה, ואם אני מכוון את ההוויות, אני חייב שזה יהיה מנוקד או לא חייב שזה יהיה מנוקד? עכשיו, שאלה הזאת היא א' ב' במחזיק סידור. מי ששואל דבר כזה, אמרתי לו, עדיף לך אם אתה שואל שאלה כזאת, אל תחזיק את הסידור בכלל. הרשש כותב שמי שמושך הוויות שלא מנוקדות, בלי הצלמים, היינו מושך רק מוכין, כאילו לא עשה כלום, גרה יותר מאשר הועיל. עכשיו, אחד שלא יודע כלום, אתה מחזיק לי סידור, הרשש, אז עדיף ש... אם אתה לא יודע, עד כוון. אל תעשה לנו יותר קלקולים פה. עכשיו, עשרת ימי תשובה, אני תמיד אומר לכל התלמידים האהובים שלי, זה כל שנה אני חוזר על זה כדי לעורר את העם ולהזכיר לכם שוב, לא לשכוח להתענות כל עשרת ימי תשובה. מצום גדליה, צום גדליה עולה לו לכאן ולכאן. זה פשוט, באור החיים מרן תף קופסה מחט, ביורד דעה הרמה רש יוד זין. בשתי המקורות האלה יש ראיה שאדם שקיבל על עצמו להתענות סך מסוים, ובאמצע ערה איזה תענית,
אז עולה לו לכאן ולכאן. הוא לא צריך לעשות אחר כך להשלים עוד טענית, כי הייתה גם ככה טענית. לא, עולה לו לכאן ולכאן. הוא ממלא צום גדליה, עולה לך לשתי הדברים. עכשיו, המקור של זה, זה שער הכוונות בדף צדיק טור ג', ושם הוא כותב שזה מחפר לו על כל העוונות של כל הימים כיוצא בזה, של כל ימי חייו. לא מבין איך אדם, אני אומר לכם, אני משוגע מזה, אני רואה אנשים אוכלים, אני משתגע, אבל זה לא חייב. בסדר, לא חייב. לא חייב, אבל אתה רוצה להציל את עצמך, לא? למה לא? קשה לך להתענות? אלה המוסלמים, אמה וכבר, מתענים 40 יום ברמדאן, או שכן, או שאוכלים טורטית בשירותים, או כל מיני כאלה במרגודי. מי זה היה ברגודי? מצאו אותו בשירותים. עם המצלמה מלמעלה, תפסה אותו שהוא עושה שביתת רעב, אוכל, קדימה, אוכל, ונכנס, פירק שמה איזה שבע חבילות של כיף-כיף. אבל, רבותיי, אתם, זה לא כל כך נורא. למה לא לעשות את זה? קשה, בסדר, אבל אתה מראה את המקסימום שלך, תראה מה אתה זוכה כאן. תראה מה אתה זוכה, בוא נקרא לכם את הלשון של הארי. לא אני, לא אני, הארי. אמר לי הרב רבי משה גלנטי ששמע ממורי ז"ל שאם אדם יתענה בשבע ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים ויעשה בהם תשובה גמורה, זה לא סתם רק תענית, מתחרט ומעכשיו never again. כל יום מחפר על כל העוונות שחטא כל ימי חייו ביום שכיוצא בו. כיצד? אם חל יום ראשון של ראש, של ראש השנה, נגיד ביום ראשון או יום שני, אז יום שלישי זה צום גדליה, כל ימי שלישי של כל החיים שלך מתחפר. יום רביעי, כל ימי רביעי של כל החיים שלך. אני חושב יש דעה והשכל של הישכיל עבדי, אני חושב זה חלק ו' סימן י' ז', למדתי את זה מזמן, אבל ככה כתוב לי בזיכרון, חלק ו' סימן י' ז', תזכרו ווייז, ווייז. ושם הוא נשאל מה נעשה עם יום שבת, הרי שבת לא מתענים, לפי הריטב"א מתענים גם בשבת תשובה, למה? כי אם לא עכשיו ומתי, אבל אנחנו באמת פוסקים בסימן ר' פ"ח שלא מתענים בשבת, רק תענית חלום מתענים בשבת, ולא תעניות תשובה. מה? אז תפתחו שם, תראו מה הוא מפלפל בזה. רבותיי, לדידי יש להעביר ראייה לשער הכוונות הזה מהזוהר. אולי הוא הביא את זה מהזוהר והוא לא אמר, אבל אני חושב שיש לזה ראייה מהזוהר. זוהר אמור צדיק ט' עמוד ב', ויעקב עזיל באינון ימין בין ראש השנה ליום הכיפורים, אריק להשתז ומיני, ברח לברוח ממנו מעשה, והיינו מעשה מחמם, תו בתיובתה, שווי גרמה בתעניתה, עד דעתי יום הכיפורים. מה יותר מפורש מזה? אני בתימה על המרחו ועל הארי שהם לא הביאו את הראייה מהזוהר הזה. זה כל כך מתבקש שמהזוהר הזה מתענים בימים של ראש השנה ליום הכיפורים. ואחר כך ראיתי שכיוונתי לידיד נפשי אהוב לבבי הרב בניהו שמואלי, בזוהר שלו המחולק, קרח למתת, הערה כפחת ליום קבע ולול. אני קורא מה הוא הוסיף, הוא הביא את השאר הכוונות הזה כמובן, והוא הוסיף, וזה עוזר לאדם מאוד שלא יסבול מחמת אבונותיו בעולם הזה. שאתה לא תצטרך לסבול כל השנה כולה, אז תסבול את הטעניות האלה. הבינה העליונה מתגלה. אל תחשוב לי שאם אתה תטענה לי לפני זה יועיל, או תטענה אחרי זה, זה יועיל ליום. אבל כאן הכל נכפל. כל המצוות נכפלות, יש עליית עולמו, הכל נכפל. אז הטענית של עשרת ימי תשובה היא לא דומה בכלל לטענית של יום חול רגיל. הכל הזכויות נכפלות לך. אז כותב הרב בניהו שמועיל לך שלא תסבול בעולם הזה, אך להינצל מהעולם הבא ומגיינם וכף הקלע וגלגולים ומשחיתים, צריך את התיקונים שמובא בשער רוח הקודש. כמה פעמים אמרתי את זה, זה רק יועיל לך לעולם הזה, אבל גם העולם הזה אחסן. מה אתה רוצה, צרות חמתך על אסתר? מה אתה רוצה? איזה צרות אתה רוצה? בעיות אתה רוצה, פתאום הילד קיבל איזה ג'וק, פתאום האישה קיבלה איזה סיבוב, פתאום צרות, פתאום מחלות, פתאום גוש, לך תעשה מומוגרפיה, לך תעשה כימיקופריה, לך... מי צריך את הצרות האלה? תתענה, תחרט, תהיה ילד טוב, סלמת, למה אתה צריך את הצרות האלה? ורבותיי, גם הרמה בסימן תפקוף ביאלף כותב, המדקדקים נהגו שכל אחד מתענה 10 ימים וכן אכן נכון לעשות. המקור שלו זה המורדכי, ואתה רואה שזה עוד הרבה לפני רבנו הארי. אני עוד הבאתי את הזוהר, ואין הרבה ימים להתענות. כמה ימים יש להתענות? כמה השנה יש ימים להתענות? שנה יש יותר, לא? ראשון זה ראש השנה, שני בלב אחי אתה מתענה, למה? זה גדליה. אז נשאר לך שלישי, רביעי, חמישי, שישי,
וזהו. יום ראשון זה כבר ערב חג, נכון? אז כמה ימים? 4 ימים. יום שבת לא מתענים. וערב יום הכיפורים, אפילו תענית חלום לא מתענים. אז נגמר. אז 4 ימים, כולה, כולה 4 ימים. ואם היינו יכולים, היינו מתענים גם את צום גדליה, מעלה עלינו. ואם היינו יכולים, היינו מתענים גם את ראש השנה, וגם את יום הכיפורים, וגם את ערב יום הכיפורים, מעלה עלינו. כי מה שהיכולת, עשית. לכן ראוי מאוד לחוש לזה מאוד. רבותיי, לעניין הסיום תענית בערב שבת, אז אמר איזה רב אחד, ילך לבית כנסת, ייקח תמרה, יאכל, ישתה לפני הקבלת שבת, לא נראה לי בכלל, ונראה לי יותר, והבאתי את הדברים בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ב' אור החיים סימן י"א, עד אחרי התפילה. בשום פנים אל תשברו את התענית, ואל תשמעו לכאלה שיגידו לכם, תשברו את התענית כי הוא נכנס לשבת מעונה. בסדר, נכנס לשבת מעונה, אז שיתפלל מבעוד יום, ומהר לבית שלו לקדש מיד אחרי שקיעה. אז הוא לא כל כך נכנס לשבת מעונה. אבל ואם אין לו תפילה מבעוד יום, שיתפלל לצאת הכוכבים, רגיל, וילך לבית שלו ויעשה קידוש. זה לא מנהג פשוט, כמו שכותב ההליכות עולם פרשת לך שנה שנייה. לא מנהג פשוט, אבל הזמן, אם לא עכשיו ומתי. ולכן פשוט וברור לי שככה ראוי לעשות. שו"ת מרכבות ארגמן חלק זין. אור החיים סימן י"א, נשאלתי מי שרגיל להתענות בעשרת ימי תשובה והזדמן לסעודת מצווה. ברית מילה, פדיון, אני יודע מה, חתונה יש נהגו להתחתן ביום היום, כי זה כבר יותר זול. רבותיי, כל הסעודות מצווה, מה עדיף, שיבטל את התענית או שימשיך את התענית? כי יש לו עכשיו סעודת מצווה פה. מה אתם אומרים? מחמירים אתם משהו, אה? ברור שימשיך את התענית. למה? כי התענית הוא יותר מצטער. מה גם שהטור כותב שלמה תענית איתך לא מחפרת בשבת, שכולם אוכלים והוא מתענה, מסתכל עליהם וכואב לו. אז עכשיו גם פה הוא נמצא בסעודת מצווה, כולם אוכלים, הוא רואה את הממולאים, את השישליק על האש, את הזה שמה, והוא עומד לו, כאן, אתה רעב? לא, דווקא אכלתי. עכשיו הוא כולו הדודה, ואז מתחפר לו, בטח מתחפר לו, אין ספק. רבותיי, פלא עצום מה שמצאתי לחמדת ימים. פרק ב' עוד כף ד', הרב חמדת ימים כותב, ראוי ונכון לאדם שינדד שינה מעיניו בכל הלילות של עשרת ימי תשובה. להוסיף מהם תורה ותשובה. כי כשם שהימים האלה מתקנים את כל ימות השנה, הלילות האלה מתקנות את כל לילות השנה. וראוי לעשות תיקון קראת מרבנו הארי בעשרת ימי תשובה, ומי שיכול יעשה איזה תענית, זה כבר דיברנו. אז ממילא, ברוך הבא. לעניין קראת, עונש קראת רבותיי, שו"ת מרכבות ארגמן, חלק ב' יורד יא סימן כ"ד, הארכתי בכל סוגיית הקראת, אבל יש לי הרבה יותר חידושים בזה בספר מרכבות הגמול. מרכבה י"א, שם הארכתי בכל סוגי הקריטויות, היום בעזרת השם אנחנו נעשה תיקון בלי נדר במעלה אדומים, ושם אני אסביר שיש כמה סוגי קראת, ואני אסביר את הסוגיה הזאת. מי שיודע, יודע, כנראה צריך את התיקון, אתם מתוקנים, אתם לא צריכים את זה. שלב שלישי, כן. אה, של הרב אליהו דרור, אז נזכיר אותו, בטח. רבותיי, שלב שלישי יום הכיפורים, שלב רביעי, ליל הושענא רבה, תוספת חתימה, נו מה אני אעשה? או שבוע הבא נמשיך את זה, או שנה הבאה נמשיך את זה. בכל מקרה, רק נגיד איזה מילה טובה על הגבאי הנאמן, רבי אליהו דרור, שהיה תמיד יושב כאן בפינה הזאת, בשיעורים שלי, ותמיד היה מחזק אותנו כאן במקום הזה. היה באמת אדם מאוד מאוד יקר, עדין, ואוהב תורה, אוהב תלמידי חכמים, ותמיד היה יושב עליי שנים. נו, מתי אתה עושה לנו עוד שיעור ביזדים? מתי אתה עושה לנו עוד שיעור ביזדים? תמיד אמרתי לו, על הראשונים אנחנו מצטערים, אתה יודע כמה זמן לוקח לי להכין פה שיעור? איפה יהיה לי יותר זמן? הוא אומר לי, יהיה לך סייעת דשמיא, כל פעם היה דוחף אותי, ובאמת, אוי לה לספינה, אוי לו לבית כנסת שאיבד כזה גבאי נאמן, כזה גבאי טוב ועדין, מהסוג הגבאים של פעם. לא גבאים של היום, שהוא מתחצף אליך, מדבר אליך, משתיק אותך, זה אלה שהיו עושים את הכל בשושו, אבל עושים, והרבה, ומאחורי הקלעים. יש כאלה הרבה רעש וצלצולים עושים, ועושים מעט, אומרים הרבה ועושים מעט. הוא היה אומר מעט ועושה הרבה, ויהי רצון שזכות הצדיק הקדוש הזה באמת הוא באמת היה משהו מיוחד, וגם הבן שלו, לאלה ולאלה, שעסקו בעזרת השם להגדיל תורה ויעדיר, ואין ספק שאם אדם זוכה שפירותיו כיוצא בו, מה שאומרת הגמרא בתענית, היי, אילן אילן, במה אברכך? אז כל שכן שגם הבן שלו זכה להיות תלמיד חכם, זה הכל בזכות האבא, הצדיק, זה הכל בזכות האבא. לא סתם חז"ל אומרים בדף מ"ז מסכת יומא, למה סחטה קמחית לשבעה בנים תלמידי חכמים? מה למה? הם היו צדיקים.
צדיקים, מה למה? אין דבר כזה צדיקים אם לא האמא עשתה משהו, אם לא האבא עשה משהו. לא גודלים צדיקים על עצים. זה משהו, יש זכות של האבא, זכות של האמא כדי שאלה ייצאו ככה. אז אם הרב זכה לבנים כאלה, תלמידי חכמים ברוך השם, אז זה זכות גדולה של האבא, והיא רצון שיהיה מליץ יושר על כל המשפחה כולה, ונזכה לראות בתחיית המתים במהרה בימינו אמן. חזק וברוך, רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר, חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.